לא מאמין בנשק, מאמין בשירה ותיק מספיק, תראה סדר את הבחירה אחי זה לא רע שהם מצב בחירה לא דימה שמטפטפן, מזכירה בדיוק כאן גם הבעלי עשר הרע ואנחנו לגמרי לא אותנו את הסירה שמישהו על עצמו שומר חומר ברע איך זה שאנחנו מרגישים את זה רע משתמשים עד לשקורת לבית ולתכנת להחדיר לנו את השקר שנאמין שזה אמת הכולה אני מריח, זה מסריח מהראש שומעים איתי דקה על זה הזמן לחשוש שמה שחשבתי הגיוני לא הגיוני בהחלט זה הזמן שמסיעים מהאלף אל הבית זה הזמן להתעורר, הבית מתעורר נצא מאחורים ביחד להסתתר לחברי המחאה לשחרר מחפאה כי הם חותרים להקלה לתיקונה של העוולה במוזר העבדים נמאס רוצים לחיות בקלאס איפה שדרו עתיד הילדים עכשיו שוברים את הכלים אז כלים שלי אל תשתופפו תגלים חדשים עוד יתמוססו הימים השחורים עוד יתמוססו ילדים מאושרים עוד יתמוססו למען המחר נצא לכיכר נראה לכם בדיוק מפקד הזהב ומי פה? העובד עוד יחזור מי פה המשיח? מי פה החמור אז אחים שלי אל תשתופפו החזיק במעמד אל תתמוססו אחים שלי אל תשתופפו לא כל המוחד שלנו נשתפו זה הזמן להתעורר הבית מתעורר